שלום לכולם, שוב אריק, והפעם בסרטון מספר 5, האחרון בסדרה הזאת. אנחנו ממש ניגע בקנייה והעברת כספים לחשבון ויאללה להתחיל להרוויח. אז לפני זה קצת רקע, בדקנו לא מעט אפשרויות לקניית ביטקוין ברשת. יש לנו כמה אופציות. האופציה הראשונה, שאם יהיה לנו מזל אז נשתמש בה, זה לעבור בין החברים, לשאול בקבוצה אם יש מישהו שיש לו מספיק כסף בכדי להעביר לנו ביטקוין לתוך החשבון ישירות. אנחנו נעשה לו העברה בנקאית מזומן, זה יחסוך לנו את העמלה של הקנייה, וזאת הדרך הכי, הכי אופטימלית וטובה. דרך שנייה זה אם יש לכם ביטקוין משלכם, יש לכם ארנק משלכם ביטקוין, אז זה חוסך את כל הבלגן, פשוט להעביר לכתובת הארנק שאנחנו נראה לכם ונראה לכם איך להוציא אותו. והאפשרות השלישית, שאפשרות שאנחנו משלמים עליה עמלות, אבל אין מה לעשות, זה הדרך הכי בטוחה, עדיף לשלם עמלה מאשר לדאוג איפה הכסף שלי הולך, אם יעבור, לא יעבור. ואנחנו משתמשים בחברה שנקראת Bits of Gold. אוקיי? אני אראה לכם פה את החברה, ומתחת לסרטון יהיה לכם שתי קישורים, אוקיי? שתי קישורים שדרכם תלמדו איך לפתוח חשבון ב-Bits of Gold ואיך להעביר כספים מה-Bits of Gold לחשבון. אז ככה נראית Bits of Gold, שתדעו. זו חברה מאוד, אנחנו העברנו סכומים מאוד מאוד לא קטנים, בוא נגיד ככה, אוקיי? דרך החברה היא אמינה, היא אמנם לוקחת 6.3%, אבל זה שווה כל גרוש בשביל לשמור על הכסף שלנו ועל ההשקעה שלנו, והעברה שלהם מתבצעת תוך יום, יום וחצי. זה פשוט מדהים איך לעבוד איתם. אז זה Bits of Gold. מתחת לסרטון פה יהיו לכם שתי קישורים. הקישור הראשון זה איך לפתוח חשבון ב-Bits of Gold. הקישור השני יהיה איך לתת הוראה ל-Bits of Gold, להעביר את הכסף ישירות לחשבון S-Wallet שלנו. אוקיי? אז לפני שתמשיכו בסרטון הזה, אני מבקש שתעצרו, תעברו דרך השתי קישורים, תלמדו, תפתחו לכם חשבון. ככה תהיו מוכנים כבר להעביר את הכספים. אז אני מאמין שחזרתם עליי אחרי שכבר פתחתם חשבון ב-Bits of Gold וראיתם איך מעבירים כסף. אני אראה לכם פיזית מה צריך לתת ל-Bits of Gold על מנת להעביר להם כסף. אז אנחנו ניכנס ל-S-Wallet שלנו שכבר יצרנו. אתם רואים? אנחנו לוחצים פה על Get, קבל. ואנחנו מקבלים פה כתובת ארנק, אוקיי, שממנו נעביר לקבל ביטקוין לחשבון שלנו. כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה, אתם רואים את הכתובת הזאת, אנחנו לוחצים פה על קופי, אוקיי, כתובת הארנק שלנו, הטאג, ואנחנו מעבירים, כמו שמראים בסרטון השני, את הכתובת ארנק הזה ל-Bits of Gold, שותלים את זה בפנים, וזהו, הכסף יעבור אלינו תוך יום, יום וחצי, ומשם נוכל לעשות את ההשקעה. אז זו הדרך שאנחנו ממליצים עליה, ועכשיו אנחנו נראה לכם איך אחרי שעבר כסף לחשבון שלנו, איך אנחנו מעבירים את זה ושותלים את זה בתוך הארנק שלנו. אז בואו נעבור לחשבון שלי, בואו מקרה נעבור לחשבון שלי, לדשבורד, אוקיי?
אוקיי, זה החשבון שלי. אתם רואים, יש לי פה 111 דולר. אני רוצה להעביר מהכסף שיהיה לי פה, שקיבלנו מביץ אוף גולד, לארנק שלי, אוקיי? אז כל מה שאני עושה, אני הולך לוחץ פה על 111 דולר, במקרה שלי, אצלכם זה יהיה על 0, אוקיי? ואז זה יעבור לעמודה של מה לתת. אז אנחנו אומרים, אנחנו רוצים replenish, לטעון כסף לכרטיס, אוקיי? USD, נגיד, נבחר USD. ואנחנו נרשום את זה, נגיד זה יהיה 1,000 דולר, 5,000 דולר, אוקיי? נעביר לפה 5,000 דולר, וניתן את הארנק פה ב-S-Wallet USD, אוקיי? אנחנו נרשום לו Add Found, אוסף כספים. זה כבר אחרי שקיבלנו מביץ אוף גולד ל-S-Wallet, אוקיי? אז סבלנות, זה יעלה. אם לא יעלה, ננקה היסטוריה, אוקיי? צריך לנקות היסטוריה בכל מקרה. אצלכם זה לא יקרה, לי בגלל שעשיתי כבר העברה, אז צריך לנקות היסטוריה, אני אנקה היסטוריה בשביל להראות לכם. אני הולך פה היסטוריה, כדאי שתדעו את זה, הולכים להיסטוריה, ומנקים כל מה שקשור ל-S-Wallet, אתם רואים S-Wallet, S-Wallet, Background Office, S-Group, לא, S-Wallet מחוק, S-Wallet מחוק, כל מה שקשור ל-S-Wallet אנחנו מחכים על מנת שיוכל להעביר לנו. הנה, אני מוחק, מחקתי, כן. עכשיו שוב פעם אני אלך לתהליך כמו שהראיתי לכם קודם, והפעם זה יעבוד. אני לוחץ על 111 דולר, עולה לי אתר הזה, אני בוחר ריפלניש, כאילו טען כסף, בוחר USD, בוחר את הסכום, ולוחץ על Add Found, הוא יעבור לי אוטומטית לחשבון של ה-S-Wallet, אני צריך להיכנס בפנים. אוקיי, אתם רואים מה עבר לחשבון, אני אכנס לחשבון שלי ב-S-Wallet. שוב פעם צריך שתי קודים שאני מקבל. אחד זה הבטחה, הבטחה מאוד טובה. אני אלך לטלגרם, אקח את ה-S-Wallet, את הקוד ששלחו לי מ-S-Wallet, אני אעתיק את זה לטלגרם פה. בהתחלה לא יהיה לכם טלגרם, אז יהיה רק אימייל, אני אגש לאימייל שלי. ואני יוצא מפה את הקוד שהם שולחים לי, כמה שניות יגיע הקוד. הנה אני רואה, יגיע הקוד. יגיע הקוד, אני אכנס לפה, אני אעתיק את הקוד. העתקה, שוב פעם אלך לכניסה, אתן להם את הקוד. ואני אעשה sign in. יופי. והוא אומר לי כמה אני רוצה לשלם, 5,000 דולר. אני אגיד לו פיי, במקרה הזה אין לי מספיק, אבל זו הדרך, יהיה לכם פה 5,000 דולר. מה שחשוב לציין, כל פעם שאנחנו משקיעים בחברת סנסיר, החברה גובה מאיתנו 5% עמלה, זאת אומרת, אם אני רוצה להשקיע 5,000 דולר, כדאי שיהיה לי 5,600 דולר. או אפילו יותר ב-S-Wallet, כדי שנוכל להכניס בדיוק 5,000 דולר, ולמה בדיוק 5,000 דולר? אם תכניס 4,900, יהיה חסר לכם 100 דולר לדרגה הבאה, 5,000 דולר, מביא אתכם ישר לדרגה הבאה. אוקיי, אז נגיד בעשינו, אני לא יכול לעשות את זה פה, אז זו הדרך, אוקיי? ועכשיו אנחנו נראה... אחרי שהעברנו מפה, אנחנו צריכים להעביר, העברנו מפה 5,000 דולר, יופיע לנו פה 5,000 דולר, אוקיי? לא לשכוח שאנחנו צריכים לשלם פה 5%, אז מה שאנחנו עושים, אנחנו הולכים ל-investment, אוקיי? השקעות, זה השלב האחרון, ממש ממש האחרון, ואז אנחנו בוחרים פה 5,000 דולר, אנחנו לוחצים על Select Plan, בחר תוכנית, אנחנו אומרים לו פה טעות שתראו בדיוק, עוד הפעם אנחנו מוכרים תוכנית,
אנחנו רושמים פה $5,000 ובוחרים את הדולרים, אומרים תעשה השקעה, נבחר פה דולרים, ואתם רואים כבר נותן לנו את ההשקעה עם העמלה שהוא לוקח, הוא אומר פה אין לי מספיק כסף, אבל אנחנו נלחץ פה אחרי שיהיה לנו מספיק כסף, אינטר 2FA קוד, אנחנו נצטרך להכניס שוב פעם קוד שנקבל לאימייל או לטלגרם, ונעשה פיי, וזהו, אנחנו מוכנים עם הכסף, יהיה לנו פה, אחרי שנחזור לעץ, לדשבורד, יהיה לנו פה את הכסף, יהיה לנו פה $5,000, זה לוקח יומיים, מה שזה מתחיל לעבוד, בגלל שזה נכנס לפול, אז עוד יומיים, הכסף שלכם מתחיל להרוויח, אם יהיה למשל כמו היום ואתמול, אוקיי? היום היה 0.48, אתמול היה 0.53, אם תעשו חשבון, 0.48 ל-$5,000, נגיד 0.5, זה משהו כמו $5,000, $25 הרווחנו ביום, וזה רק מתחיל, זאת אומרת, זה פשוט מדהים. אז אני מקווה שעזרתי לכם והכל ברור מובן, אל תשכחו להיכנס כאן מתחת לסרטון ולעבור על שתי הסרטונים, זה חובה. סרטון הראשון שוב פעם, איך פותחים חשבון, והסרטון השני, איך משקיעים כסף. אנחנו צריכים להעביר להם את הארנק הדיגיטלי שלנו, כמו שהסברתי בסרטון הזה. אז המון תודה, ברוכים הבאים, כל הכבוד, יאללה מתחילים להרוויח. כאן אריק, תודה רבה, להתראות בסרטון הבא.